נמצאים כבר ממש בצעדים האחרונים לפני יום הכיפורים. זכינו עכשיו לעשות את התשליך שהביא הבן איש חי עליו השלום בלשון חכמים, והתשליך שעשינו בראש השנה. התשליך שעשינו בראש השנה, מאיפה בא המנהג הזה של התשליך בראש השנה? חז"ל אומרים במדרש, אברהם הוא עשרת סנהדרין מביא את זה, כשהלך אברהם אבינו לשחוט את בנו, אז השטן לא נוח לו בכך, ודאי, מנסה להפריע, אז נדמה להם כנער גדול, והיה מפריע להם, והיה חוסם את הדרך, עד שהגיעו מים עד צווארם. ואז אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם יצחק מת, נטמיע עקוד לפניך. מה אתה? מה זה שאני אעשה? צעק אברהם אבינו ואמר, הצילני אלוהים כי באו מים עד נפש. ואז גר הקדוש ברוך הוא בשטן, וחרב הנהר, וכך הגיעו לעקדה. ואברהם אבינו הולך לעקוד את יצחק בנו. והמעשה הזה, ממנו אנחנו אוכלים דורות על גבי דורות. תזכור לנו עקדתו של יצחק אבינו בן אברהם אבינו עליו השלום, כאילו אפרו צבור ומונח על גבי המזבח. מה זה כאילו אפרו מונח על גבי המזבח? אין אפר. איזה אפר? אין אפר, איזה אפר? הוא הרי לא נעקד, לא נשרף. כאילו אפרו צבור ומונח. זאת אומרת שבשמיים אצל הקדוש ברוך הוא המעשה הזה נעשה. כשאדם עושה את כל הפעולות שלו והקדיש את כל הרצון ומבחינתו הוא רצה לעקוד, שמיים עלה עליו הכתוב כאילו הוא נעקד וכאילו נשחט, והכל כבר בא על מקומו בשלום. וזה רבותיי הרצון הגדול. כל אחד צריך לדעת שעיקר האדם זה הרצון שלו. אחד שלא רוצה, אין ממי לדבר בכלל. אדם שיש לו רצון, כמו שאמרנו, הזוהר הקדוש אומר, הפוך אותיות רצון ותשכח צינור. הצינור המוביל לכל הדברים כולם זה הרצון של האדם. הלל הזקן, אמרה מסרת סוכה, ל"ו, אומרת הגמרא, כך היה אומר הלל הזקן, כן אני אומר למקום שאני רוצה ללך לשם רגליים מוליכות אותי. מה זאת אומרת? אם אדם רוצה ללכת למקום, שם הוליכות אותו רגליו. בר מינן, תראו אדם שאוהב עוון ועבירה, אוטומטית, הוא יצא מהבית, הרגליים שלו לוקחות אותו לאיזה חבר שעושה עבירות, לאיזה מועדון, אתה הולך. הרגליים שלו לוקחות אותו למקום שהוא אוהב ללכת. אבל, להבדיל, צדיקים, דוד המלך אומר, חשבתי דרכי ואשיב הרגליים לידותיך. איפה הרגליים באים הוליכות אותו? בבית המדרש. זה אמרתי לכם כמה פעמים, ספר גן רווה. ספר גן רווה על התורה. הוא כותב, של יעקב אבינו נאמר, שהלך לבית שם ועבר, למד שמה תורה, במשך 14 שנה. אבל כשלמד תורה 14 שנה לבית שם ועבר, אחרי שסיים שמה, הרי הוא ידע שהוא צריך ללכת לבית לבן. הוא פחד ללכת לבית לבן, אז הוא ישב ועסק בתורה כדי שיהיה לו כוחות לעמוד שם וכל הניסיונות עליו. אז שם כתוב, אחרי שיצא מבית שם ועבר, וישא יעקב רגליו, וילך ארצה בנקדר. שואל בעל ספר גן רבי, אומר, מה זה, וישא יעקב רגליו? תגיד, וילך יעקב ארצה בנקדר, מה זה? התורה לא כותבת מילים יותרות, וישא יעקב רגליו. אחד שראית אחד, מה, חשבת שהוא הלך עם סקטים? בטח וישא יעקב רגליו, בשביל ללכת, מרימים את הרגליים. מה זה? מה היה לו קורקינט חשמלי, אופניים חשמליות, מה אתה רוצה שיהיה לו? וישא יעקב רגליו. תגיד, וילך יעקב. מה זה וישא יעקב רגליו אומר? תראה איזה יופי. הוא רצה ללכת מבית שם ועבר, 14 שנה שלמד שם תורה לא שכב על גבי מיטה. היה יושב עוסק בתורה, נרדם, רק ככה. אין דבר כזה ללכת לישון. נופל הראש שלו, נרדם, קם עוסק בתורה. כך היה גם המהרש"א. עליו השלום רבנו שמואל אליעזר אדלס. זה המהרש"א. שהיה גאון עצום. מתמיד עצום בתורה. מפחיד, מבהיל על הרעיון להבין מי זה היה המהרש"א. שם שלו, רבי שמואל אליעזר. מה זה אדלס?
עידל זה לא המשפחה שלו. חמתו קראו לה עידל. כיוון שהוא היה עני מרוד, והיא הייתה עשירה גדולה, והיא החזיקה לו את הישיבה שלו, ואותו שיעסוק בתורה, קרא לעצמו על שמה. עד כדי כך אמר שלי ולכם שלה. קרא לעצמו עידלס. לכן נקרא מהרשה. מורנו הרב, רבי שמואל אליעזר עידלס. על פנים הוא היה ענק שבענקים. והוא? והוא המהרשה, התורה שלו זה פילי פלאות. הוא היה הולך עם שיער ארוך. שיער שלו היה ארוך, ממש קוקו גדול היה לו. למה? היה יושב לומד תורה, היה קשר בתקרה, קשר חבל. והיה קושר את השערות שלו לחבל, שאם היה נרדם, היה מושך לו את השערות, היה חוזר, ממשיך, מתעורר וממשיך ללמוד. ככה היה יושב לומד, ככה היה כל הזמן המהרשה. זה היה המהרשה, גדול ונורא. אז כן, יעקב אבינו ככה, עוסק בתורה. היה רבי יעקב טייצק, גם כן, היה גאון עצום בזמן מרן, הבית יוסף. הוא רבי יעקב טייצק עליו שלו, יושב ועוסק בתורה, יום ולילה. היה שם ליד הרגליים שלו שני דליים עם קרח, וכשהיה רוצה להירדם, להכניס את הרגליים שלו בתוך הדליים, קרח היה מתורה, ממשיך ללמוד. היה לומד בהתמדה עצומה. יעקב אבינו, 14 שנה בית שמעבר, לא ישן על גבי מיטה. שזה כתוב, הישכב בלילה ההוא. מה זה ישכב בלילה ההוא? עד הלילה ההוא לא שכב. היה יושב נרדם. ככה עוסק בתורה. סתרו לעצמכם איזה התמדה. כשיצא עם בית שמעבר ללכת לבית לבן, אומר הרב, הישא יעקב רגליו, למה? היה רוצה ללכת, הרגליים שלו מושכות אותו חזרה לבית המדרש. אז היה צריך לשאת את הרגליים שלו בכוח, למה הרגליים שלו לוקחים אותו, צריך להתנגד להם, וללכת בכוח לבית של לבן. וישא יעקב רגליו אחר הצבן הקדם. תראו מה זה הרצון של האדם. כן, אני אומר למקום שאני רוצה ללך לשם הרגליים הוליכות אותי. תדעו לכם רבותיי, הרצון של האדם זה כל אדם. בעל שם את הקדוש אומר, אין באדם כלום חוץ מהרצון שלו. זה אתה. במה שאדם חושב, אומר הבעל שם טוב, מה שאתה חושב, שם אתה נמצא. בר מינה, אדם חושב בעבירה, הוא נמצא שם. אדם חושב בקדושה, הוא נמצא שם. הכל זה המוח, המחשבה של האדם. לכן המחשבה מקומה גבוה. האדם צריך לדעת שאני צריך לרצות. לכל הזמן אני צריך לשכלל את הרצון שלי. לרצות ולרצות ולרצות ולרצות. לדעה נרדפה לדעת את השם. אתה צריך לרדוף, לרדוף. כמה שאתה תתאמץ יותר ותעשה יותר, אתה יותר תדבק בדבר. זה ככה עובד. עוד התמדה ועוד התמדה, אתה יותר נדבק בתורה. עוד התמדה במעשה התפילה, אתה נדבק בתפילה. עוד התמדה במעשה הברכות שאתה מברך, ברכת המזון בכוונה, אתה נדבק בזה. עוד התמדה בקריאת התהילים, אתה נדבק בתהילים. וכן על זה הדרך. לא משנה. מה שהאדם לא יעשה, הוא נדבק. מה אומרת על הפסוק? ילפתו אורחות דרכם. מה זה ילפתו אורחות דרכם? עבירה מלפפת את האדם ועוטפת אותו. אז אם עבירה עוטפת את האדם בר מינן, מצווה ודאי שעוטפת את האדם. המצווה האדם עושה לעצמו בלבוש רוחני. כתוב שהאדם, לפני שהולך לעולם הבא, אז הוא זוכה להיות שיהיה לו מלבוש רוחני. איך נהיה לו מלבוש רוחני? אתם יודעים, אחד הבושות הכי גדולות של האדם זה יתהלך בר מינן כשהוא ערום. אין יותר גרוע מזה. זה בושה שאין דוגמתה. אחד הסתובב ארום בשוק, יומות מהבושה שלו. גם אדם שנפטר בר מינן לבית עולמו, צריך מלבושים לנשמה שלו. איך עושים מלבושים? על ידי שהאדם עוסק בתורה, בהתמדה, עושה לעצמו מלבוש רוחני. זה נקרא חלוקה דרבנן. עכשיו, אם יעבור לשמיים ואין לו מלבושים, זה נקרא נשמתי נרטילאים, נשמות החרומות. זה אחד הבושות הכי נוראות שיש בעולם הבא. יש אחד אחר שיש לו בגד, אבל כולו מלא חורים. הוא קרעים תלביש נומה. אדם שלומד ומפטפט באמצע הלימוד. וכל רגע מדבר, וכל רגע נרדם, ועושה שטויות, וכל הלימוד שלו מלא חורים. אז צריך להיות התמדה. שיש לאדם התמדה בלימוד, התמדה בתפילה, יש לו המשכיות, אז אתה רואה אותו. הוא אוטומטית, אין דבר כזה, מה, הוא לא ילך להתפלל. זה אוטומט. כמו שאתה, הרגליים שלך מושכות אותך לעבדי, למיטה, לישון. הרגליים שלו מושכות אותו לבית הכנסת, לבית המדרש. וזה רבותיי, תדעו לכם, אחד הדברים שאדם צריך לעמול עליהם, ולרצות אותם, ולהתאמץ בשבילם, שיהיה לו רצון. ואיך בונים רצון? ממה נבנה רצון? שיהיה לאדם ערך. אם אדם יעריך עולם הבא, יעריך מצוות, איך אדם יכול לראות שיהיה לו רצון לכסף, לזהב? אם הוא לא יודע מה זה כסף ומה זה זהב, הוא לא יעריך אותו, יחשוב שזה חול, שזה אבנים. אבל כשהוא יתחיל להבין מה זה ערך של ברזל הזה, של המתכת הזו ששמה זהב,
ושל האבנים הטובות האלה שנקראים מרגליות ויהלומים. אז הוא מדרך שלהם, אז הוא יעשה הכל כדי להשיג אותה. ברגע שאתה תבין, אם תחפשנה ככסף, אם תבקשנה ככסף, חמתמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אתה רוצה להבין יראת שמיים? תבדל לך רצון כמו רצון לקנייני העולם הזה. העולם הזה, עולם סתם, חולף, מה יש בכל זה? מה האנשים שיש להם כסף, מה יש להם? מה, איך אמא שלי עליה השלום הייתה אומרת? הייתה אומרת, אמי מורתי הייתה אומרת, מה, הם היו אומרים לה, אמא יש להם כסף, תור ילדים, איזה עשירים הם. מה, הם אוכלים עם שתי כפיות? יושבים עד שתי ביטות? מה יש להם? קדחת, מה יש להם? בסדר, אתה יותר מאושר מהם. צריכים להבין את זה. זה ככה, והם חיו את זה, אמא שלי לא דיברה ככה, הם חיו את המציאות הזאת, העושר היה על פניהם. אז זה לא, הדברים האלה לא באמת מה שקובעים את צלילי החיים שלך, תדע לך. מה שנותן לך את הקצב בחיים שלך זה השמחה הפנימית שלך. ושמחה הפנימית לא נותן כסף. כסף יכול לתת לאדם מרגוע, שברוך השם יש לו פרנסה טובה, ברוך השם. אבל לתת לך תחליף לחיים שזה ימלא אותך, שטויות ואבלים. הפוך, חזל למדונו שמרבה נכסים, הרבה דאגה, דאגות רבות בליבו. אבל זה אנחנו צריכים לדעת. ליצור לעצמנו רצונות. אחד הרצונות הכי גדולים של האדם זה להידבק בשכינה. ורבותיי, תדעו לכם שאנחנו מתקרבים ליום כיפור, זה צריך להיות הרצון הכי גדול שלנו. יצחק אבינו, הרצון הכי גדול שלו, מה היה בחיים שלו, אתם יודעים? מה היה? להישחט. מה? זה מה שאדם יכול לרצות? מה רבי עקיבא רצה כל החיים שלו הכי רבה? למות לקידוש השם. אתם שמעתם פעם אחת שאומר, וואי, כל החיים שלי חיכיתי רק לזה! למה? לאיזה זכייה בלוטו, אני יודע, לאיזה טיול של הלייף, אחי, טיול של הלייף, לגבות. אתה שומע אנשים, בואי נע, זה היה הטופ שלו. שאל את רבי עקיבא, עליו השלום, להבדיל מיליארדי הבדלות, מה החלום שלך? היית מצפה לשמוע ממנו בטח איזה השגות רוחניות נוראות, איזה, אני יודע מה, עולם הבא, פילי פלאות, לאיזה, אני יודע מה, בעקיבא היה עשיר גדול. בעקיבא, הגמרא אומרת, תתקיים בו כל המקיים ספר תורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. איך התחתן לבת כלבה סבוע? בלי כלום. כלום, אני מרוד, היה יושן בתוך תבן. חמי ודיר אותו מנכסיו, נתן לו בעיטה, לא ולבת שלו ביחד. כלבה סבוע, שהיה עשיר, שיכול לפרנס את כל ירושלים 20 שנה במצור. אתם יודעים כמה כסף? אתם לא יכולים לתאר מה זה. תן לו בעיטה ולבת שלו אמר, תתחתנת עם עם הארץ הזה, תלכי מפה מהר. לא רוצה שתתקרבי לבית שלי. היו יושנים בתוך מטבן, אתם יודעים מה זה? בתוך עורבה היו יושנים. והמדרש אומר שהיה מנקה לרבי עקיבא מהסערות שלה, את התבן היה מנקה לה, לרחל, ביתו של כלבה סבוע. מיליונרית רגילה לתפנוקי המעדנים, והיא מסכנה, נותן לה לאכול שם, אני יודע, מה לחם צר ומה נחץ. עד כדי כך שהיה צריך לשלוח הקדוש ברוך הוא יום אחד את אליהו הנביא כדי לרענן אותם ולשמח אותם, ובא דפק להם בלילה ובאמצע הלילה. פתח רבי עקיבא אמר לו, כן, אמר לו, תעשה לי טובה. אשתי ילדה ואין לנו תבן כדי לשים את התינוק. אז בטח נתן לו. אמר לביתו אשתו של לביתו של כבא סבוע, תראה באשתי, תראה איזה עשירים אנחנו. לא אפילו תבן, יש לנו תבן אפילו בשבילנו בשביל גם לתת לאחרים. תגיד היום לאשתך, אשתי, אנחנו עשירים, יש לנו תבן. תראה מה תקבל בתוך הראש שלך. איזה מצקת למוח שלך. אתה מבין? זה רבי עקיבא, זה ככה עובד. כן, זה בסדר. אז רבי עקיבא זה פלא פלאות. ומה? אמר לה רבי עקיבא לביתו של כלבה סבוע, אני מבטיח לך שאני עוד אתן לך לעלות על מיטה בסולמות של זהב. וככה היה. ואמר, אני אקנה לך עיר של זהב. עיר של זהב, הגמרא מסכת שבת. זה שרשרת עיר של זהב, זה מלא כסף. ונתן לה. ונפטרה אשתו של רבי עקיבא רחל, ורבי עקיבא אומר את הגמרא נהיה עשיר, גמרא בנדרים, שלוש דברים נהיה עשיר מרבי עקיבא. ממי? מאילה דספינתא. מה זה אילה דספינתא? היה איזה ספינה אחת, יש להם רש"י אומר, הם עושים איל בסיפון, בשפיץ, על הסיפון, בשפיץ שלו, שמים איל לסימן, ככה היה להם אמונה כזאת, לסימן שהספינה תרוץ בקלות, אישתה במהירות. אם זה נכון, היה עובד להם או לא, אני לא יודע, אבל הם שמים ככה, את האיל עומד ככה. אז יום אחד רבי עקיבא עבר שם, והיה איזה ספינה אחת שככה כבר הייתה ישנה, ומכרו אותה. רבי עקיבא קנה אותה. פתח את האיל הזה, והיה כולו מלא זהב, ונהיה עשיר. ועוד דבר נהיה ממנו עשיר, ממה? מהעושר של כלבה סבוע. שאחרי שכלבה סבוע ראה, אחרי 24 שנה שחזר רבי עקיבא, עשיר גדול, שחזר תלמיד חכם גדול, ובא לפה לפני רגליו, ושמע שזה החתן שלו התעלף.
אז ביקש ממנו שיעשה לו התרת נדרים, ממש הדיר אותו ונתן לו מלא כסף. אז מילה דיספינטה, מקל בסבוע, וממי עוד? מעושרו של טורנוסרופוס הרשע. מאיפה הגיע עושר של טורנוסרופוס הרשע, טורנוסרופוס, את הטרנספורמטור הזה? מאיפה הגיע המדרוב הזה? איך הכסף שלו הגיע לרבי עקיבא? יום אחד הוא אמר לאשתו, הייתה מאוד יפה, לכי ברחוב, בתחתי את רבי עקיבא. הלכה ברחוב וגילתה את שוקה. שיראה אותה, רבי עקיבא נתקל בה, בקרן זווית, וירק, צחק בכה. שואל זה גורל, לא, ירק, צחק בכה. ירק, שבא מטיפה סרוחה. בכה על כזה יופי שהתבלה באפה. וצחק, שראה ברוח הקודש שעתידה להיות אשתו. אשתו של טורנוסרופוס הרשע, דרו בזה מת, התגיירה, חזרה בתשובה, התחתנה עם רבי עקיבא. כל העושר של טורנוסרופוס עבר לרבי עקיבא. שלוש דברים, רבי עקיבא, רבותיי, עושר אימים. ואת כל העושר חילק לתלמידי החכמים. זה רבי עקיבא. אז הוא התחיל בעוני. אז רבי עקיבא ציפה לכסף? לא. מה הוא חלם כל החיים שלו? איזה חלום יש לך? לנסוע להר ההימלאיה. לעשות יוגה על השפיץ של ההר. קוראים את המדרובים האלה? לא זז, להיות פקיר, להיות מדרוב. קשקושים בלבולי מוח. אתה מבלבל את השכל. תן לי משהו אמיתי, מה אתה מביא לי? חיקויים זולים של מטומטמים, אנשים לא נורמליים. מה אתה מבלבל את המוח? אתם יודעים, פעם היה יושב הרב צדקה עליו השלום, יושב בשיעור. ולמדתי את הגמרא. מה לומדים? מסכת חולין. מסכת חולין, פרק שילוח הקן. מה כתוב שם? הגמרא דנה. מה הדין אם יש קן בשמיים? צריך לעשות שילוח הקן או לא? מה הדין קן בים? מביא פסוקים על כל דבר. האם ים נקרא, שמיים נקראים דרך? או לא נקרא דרך? ים נקרא דרך, אז שם בים דרך. מה מביא הדיונים? מה הדין מצא קן בראשו של אדם? לא בן אדם, יש לו קן על הראש, צריך לעשות שילוח הקן או לא? אני הייתי שולח לו את הראש שלו, מה שילח את הקן? שלח את הראש, שלח את העיף, איזה חרבת יש לו על הראש שלו ביצים של יונים, קינים, מה יש לו שם? צפרדע, קינים, מה יש לו? איזה מין דבר מוזר זה? אז אחד קם באמצע שהוא לרב צדקה. בוד הרב! מה זה הדברים האלה? מרה דנה, כן, בראש של בן אדם, אה זה, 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 זה לא יכול להיות. הרב צדקה שאתה כמו, תרגע. המשיכו ללמוד, נכנס מישהו שלא היה בשיעור איזה חצי שנה. שלום עליכם, שלום כבוד הרב, הרב יודע מאיפה באתי? הייתי במזרח הרחוק. נו, אומר לה הרב, אני חייב לספר לך משהו, אתה תפתור לי את הבעיה הזאת. אמר לו, מה? אומר לו, הייתי שם, ראיתי בן אדם, קוראים להם פקירים. פקירים, נפקר להם המוח שלהם. יושב ככה, וציפור בא, עושה לו על הראש כן עם ביצים. הם שומעים, הוא שואל שאלה, הרב שומע, מסתכל לה, הוא אומר לו, תראה, מהשמיים, אני לא דיברתי, שלחו לך מישהו משמיים לפה, עכשיו תשאל אותו איך זה יכול להיות שציפור עושה כן על ראש של בן אדם. אם חז"ל כתבו, תדע לך שיש. יש. תראו מה שזה, איך זה... סופר גם על הרב קניבסקי, שמיו המילים בתורה, הרב קניבסקי, הרב סטייפלר עליו שלום, רבי יעקב ישראל קניבסקי עליו שלום, סופר גם יעקב ישראל. אז הוא היה יושב פעם ללמוד סוגיה במסכת חולין, שם הגמרא מביאה את כל הסימנים, יש משנה, מביאה את כל הסימנים של החגב. יש לו שני קרצונים מעל לרגליו, ממעל לרגליו, יש לו ארבע... הגמרא מביאה את כל הסימנים של החגב. והרב התקשה באיזה דבר. באמצע הלימוד שלו, זינק חגב וישב לו על הגמרא. והוא מסתכל עליו, רואה את כל מה שכתוב בגמרא. השתבח שמו. תודה רבה, ריבונו של עולם, הבנתי. הבנתי, חגב קפץ, ברח מהחלום. אתם שומעים? תורה, מי שרוצה ללמוד, השם נותן לו. רצון יראיו, יעשה. לכן אני אומר, אם בן אדם בא לראש ליום הכיפורים, זה יום שאפשר למנות בו רצונות. דעו לכם, יום כיפורים זה תחנת דלק. אפשר למלא בו, בן אדם יכול לצאת כמו טיל, כמו רקטה, לצאת כמו חללית. ויכול לצאת גם כמו שק תפוחי אדמה. שאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה לצאת בטטה? אתה תצא בטטה. הוא כל היום יושב וחולם. מתי אוכלים את הסעודה של אחרי הצום? אתה בן אדם מסכן, מה אני אגיד לך? אתה מסכן. חוץ מבטטות בתוך המוח, פירה, אין לך כלום. אבל אם אתה תבין מה זה היום הזה, ואתה תבין שביום הזה אתה יכול למלא רצונות. רצון יראיו יעשה. תמלא רצונות אמיתיים, אני רוצה לדעת תורה. אני רוצה לדעת אותך, ריבונו של עולם. אני רוצה להתקדש, אני רוצה להתאר. אני רוצה להיות עבד נאמן לך, אני רוצה להיות בעל חסד, להוציא מעצמי את המידה הרעה הזאת.
המידה הרעה הזאת של קבצנות, המידה הרעה הזאת של, של, של אנוכיות, של אינטרסנטיות, של רואה רק את האני ולא רואה שום דבר מחוץ ממני. זה, אתם יודעים, כמה הדבר הזה נפלא שהאדם מסוגל להשתחרר מעצמו ולתת לאחר. הרי זה הדימוי של האדם להיות דומה לקונו. הקדוש ברוך הוא, בו אין דבר כזה רצון לקבל, כי אין לו ממי לקבל, אז כל כולו זה רק נתינה. אז כל אחד מאיתנו צריך לרצות להגיע למדרגה הנפלאה הזאת של להוציא ממני החוצה. וזה דבר גדול ועצום. ידעו לכם, היום הכי גדול שאפשר למלא בו את המטען הגדול הזה, המטען הענק הזה, שיש לנו בתוך הלב שלנו, שזה מטען של רצונות, להטעין את הרצונות ממש המטען זה היום הזה. ולכן אני אומר, יצחק אבינו, החלום הכי גדול שלו, אתם יודעים מה הוא היה? הרצון שהיה לרבי עקיבא. מה כואב לך רבי עקיבא? אני לא יודע מה לעשות. לולב קיימתי, שופר קיימתי, אכלתי בליל הסדר כזית אכלתי הכל, אכלתי את האפיקומן, אז דיברתי ביציאת מצרים, עשה ברבי עקיבא, שהיו מסובים בבני ברק, ישבתי, הכל עשיתי, אין מצווה שלא מיניתי אותו עד פה. יש אחד חסרה לי, חסר לי באוסף. להבדיל, בר מעניין, יש אנשים משוגעים, יש להם אוספים בולים. חסר להם בולים במוח שלהם. אוספים בולים, חסר לו בול אחד, הוא הולך למות. הוא אוסף פרפרים, זה אוסף אוסף של פרחים. כל אחד יש לו ג'ננה. מה אתה אוסף? מה תיקח אתך לקבר פרחים? ישים לך פרחים על הקבר. מה תיקח? רבי עקיבא היה לו אוסף של מצוות. וחכם לוי, קח מצוות. היה אוסף מצוות. בוא נה, כל הסוגים יש לי. זה אין לי. חול לבבך, ועבדה שלך חול לבבך, יש לי. חול לבבך, שני יצריך, אוהב. חול נפשך, חול מאודיך, חול מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה ומידת פורענות, יש לי. חול מאודיך בכל ממונך, יש לי. כל הכסף שהיה לי חילקתי לזמדי חכמים. מה נשאר, בכל נפשך, אפילו נותן לי שמתך. ברוך של העולם, אין לי את זה באוסף. כל ימי הייתי מצטער על מקרה זה. אתם שמעתם פעם, בן אדם אומר, הייתי מצטער, למה, הוא אומר שהוא מצטער למה הוא לא מת. שיערגו אותו, זה הרגע. והתלמידים שלו שואלים אותו, בנו, שכשהיה רבי עקיבא היו סורקים בשר במסרקות של ברזל, אתם יודעים מה זה מסרקות של ברזל? שלא תדעו גם. מקלפים לו את הבשר עם הכלף של תפוחי אדמה. חתיכות עושים אותו. והוא קורא קריאת שמע. לא מרגיש. הרב חידה כותב, קבלה היא בידינו. תקשיבו טוב, קבלה היא בידינו. שכל מי שמת על קידוש השם לא מרגיש שום צער. שום צער במוות שלו. כלום הוא לא מרגיש. רבי עקיבא יושב וקורא קריאת שמע. ואתם מי שאומרים אותו, רבנו, עד כאן. מה התכוונו שאמרו עד כאן? אמרו לו, למה אתה עוצר בשם ישראל השם הקדוש ברוך הוא? תמשיך, ואהבת את השם אלוקיך. את השם אלוקיך, סופי תיבות, תף חף אי. זה השם שמשה רבנו היכה בו את המצרי. כל הנשמה תהלל, תף חף אי. זה השם שהיכה. תן לו, תמשיך. תהרוג אותם. אם רבי עקיבא ממשיך, ואהבת את השם אלוקיך, כולם מתים. מפחסל את כולם. הרי הם טיפשים. אתם אומרים לי להרוג אותם? כל יום הייתי מצטער על מקריבה הזה, מתי יזיבו להקיימנו, להקיימנו. ועכשיו שבא לידי ולא הקיימנו? על מה יצחק אבינו היה מחכה כל החיים שלו? אבא תקשור אותי טוב. אומר המדרש, למה אמר לאבא שלו? כי הנפש הזאת חצופה. שמעתם איך הוא אומר לעצמו? וכשהיא תראה את הסכין, אני פחד שאני אשתולל, ואז חס ושלום יהיה קורבן פסול. אז נחדדה אבי את מעשרי. תקשור חזק! אני רוצה להיות קורבן תמים. אתם שמעים רבותיי רצונות לאן אדם יכול לנסוק? לאן אדם יכול לנסוק? ואתה יכול לראות גם אחר. מה אתה מבקש בבקשה האחרונה, סדאם חוסיין? לפעמים שהוא ארמה. נסק בבקשה. תמצא את ההבדלים. תומתם הזוכים לקבור אותו, תולעים יאכלו אותו עם השואר, בלי השואר יאכלו אותו דבר. הוא עושה שואר. אתם מבינים? אז מה אנחנו רוצים להיות? כשאתה מגיע ליום הכיפורים, רבותיי, זה לעקוד את כל הרצונות. יש לי רק רצון אחד, ריבונו שלו. רצון אחד. ובזה אני מסיים. אותו סיפור על אותו יהודי. אותו סיפור על אותו יהודי. חילה. ברוך אתה אדוני. ראינו, מלך העולם, שהכל יהיה בגאון. אותו יהודי שהגיע לבית הכנסת, הוא חזר מהשואה, לא זוכר איך זה אדמור זה היה, והוא נכנס לבית הכנסת בערב יום הכיפורים. עכשיו כל התלמידים, כל החסידים, יודעים, הרבי עולה להתפלל בכיפור, הרבי עולה. הוא החזן, האדמור. אז הנה הרב, מחכים כל התלמידים שהוא יעלה להיות חזן. ופתאום מחכים, שקט. פתאום הרב ניגש ליהודי הזה, הניצול שואה, מגולח. לא, אין לו שטריימל, ואין לו גרטל, ואין לו שרטל, אין לו כלום.
פשוט, לבוש רגיל. הרב ניגש אליו ואומר לו, תעדי חזן בערבית שלפני ערב כיפור. כל החסידים, השטחיים עושים ככה. מה יושיענו זה? זה? זה לא הייתי מעלה אותו בערבית תשעה באב. אתה מעלה אותו עכשיו? שום הכיפורים? זה בתשעה באב, בקינות, אם היינו רואים אותו, אולי היינו בוכים, יכול להיות. אז זה עכשיו, מה יושיענו זה? ישבו שם ופותחים את הפה שלהם ככה. כולם בלעו את הלשון שלהם. אבל מי יכול לדבר? האדמור אמר, מי יכול לפתוח את הפה שלו? היהודי הזה רבותיי עומד, וכולם חכים שהוא יתחיל. וגם זה לא מתחיל. אבל זה, אבל זה, הוא פחד שיתחיל להתפלל. נו, מחכים דקה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לא מדבר. פתאום הוא עושה ככה. ריבונו של עולם! תראה, מה אני צריך לבקש ממך? מה, אני אבקש ממך על אשתי ועל ילדיי? אומר, אין לו אישה ואין לו ילדים, הנאצים הרגו אותם. על אבי ועל אמו, גם אותם לקחו. על אחיו ואחיותיו, גם אותם לקחו. אין כלום. אתה יודע מה אני מבקש ממך, אמרנו שם, יש לי רק בקשה אחת. לא נשאר לי כלום, דבר אחד אני מבקש. אני מבקש ממך שיתגדל ויתקדש שמי הרבה. אני מבקש לך ששמך יתגדל ויתקדש בעולם, זה מה שאני רוצה. כולם בחו. רק אחרי זה הם הבינו למה האדמו"ר העלה את האיש הזה. הרצון היחידי שנשאר לו בעולם, בחיים שלו, זה שיתגדל ויתקדש שמי הרבה. זה מה שכל אחד מאיתנו צריך לרצות, שיתגדל ויתקדש שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בעולם. אנחנו צריכים להתפלל על זה, להתחנן על זה. וזה היום הזה, ראש השנה זה היום שאנחנו נתנו והשתדלנו לתת פוש למלכות השם, וביום הכיפורים אנחנו צריכים לבוא ולהתחנן על זה שבגדנו במלכות השם. איך בגדנו, איך אשמנו, איך הייתי, איך העזתי ללכת נגדך ריבונו של עולם. אני עומד ומתוודה, אני מתחרט, אני מהיום בריאה חדשה. אני מבטיח לך, אני פותח דף חדש. זו העבודה שלנו. בעולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. ונזכה באמת להתחזק בתורה, ליראת שמיים, באהבת השם, למלא רצונות נקיים ואמיתיים לעבודתו יתברך. נזכה לגאולה שלמה, לשנה טובה ומבורכת. לגמר חתימה טובה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. כולנו יחד לחיים טובים ושלום.